אולי שראיתי שאתה לא מסוגל להתמודד עם החבורה הזאת. החלטתי להקל עליך את המשימה, והלכתי לנטרל בעצמי את נפתלי. נפתלי? מה קורה? היינו בחדר אוכל, לא היית שם? מה? אני פה, בטבע. נושף אוויר, מכניס אוויר, נרגע קצת, נרגע. בוא נראה במפה, אם יש רבי יהודה. הנה, גל רבי יהודה. תראה, יש בעיה קטנה. איזו בעיה? חיים הצדיק שתמיד יודע הכל ולוחש כל מיני לחשים מוזרים. אז חיים זה הבעיה. אני אטפל בו. בטח פחדת לפגוש את היצור הזה שוב. כן, אתה לא מבין. זה לא בשבילי כל הדברים האלה, כמעט התעלפתי שם. כיף לך. לי? כן, נו, אתה מצחיק. אתה מגיע למקום שאתה לא מכיר בו אף אחד. תוך דקה אתה נהיה חבר של כולם, ולא נראה לי שיש משהו שאתה מפחד ממנו. נראה לך? כן, הייתי רוצה להיות כמוך. נמאס לי לפחד, אני כזה פחדן עלוב. אתה לא כזה פחדן. זה שאתה רגיש לעקיצות דבורים, זה לא נחשב שאתה מפחד. זה נקרא אחריות. אתה לוקח על עצמך אחריות. אימא'לה, אני נשמע כמו אמא שלי. כנראה זה פה איפשהו. כן, בואו נחפש. למה אתה חושב שאני פה ולא במחנה בני עקיבא? למה באמת? תבין, אני לא יכול לשבת בשקט אפילו דקה. אני רוצה, אבל אני לא יכול. אני כל הזמן חייב לשחק עם משהו בידיים, לעשות שטויות. המדריכים במחנה לא ממש ידעו איך לאכול אותי. אני נתתי להם חופש השנה. וואלה? וואלה. אתה רוצה להיות כמוני? אני רוצה להיות כמוך, להצליח להתרכז, להצליח ללמוד. נדב, לא נראה לי שקלטת. אני מפחד מהכל. אני מפחד לקפוץ ראש לבריכה. אני מפחד ממדוזות בים. אני מפחד שיש לי קינים, וכשאני מגרד אני עוד יותר מפחד שיש לי קינים. אני מפחד מנחשים. אני מפחד לשעמם. בגלל זה אני כל הזמן מדבר דברים שאף אחד לא מתעניין בהם, ואז אני באמת משעמם. אני מפחד ממחילות ומערות, ובגלל זה שכל הכיתה שלנו הייתה שנה שעברה באמת הביער בגוש עציון, אני התנדבתי לשמור לעתיקים בחוץ, כמו זה פחדן. אז מה אתה עושה כאן בדיוק? מחנה משניות. נראה לך באמת שאני מפספס? יודע מה? אתה מלך. אני לא מאמין שאני מצטט את אמא שלי שוב, אבל היא אומרת שהגיבור האמיתי הוא זה שמפחד ומתגבר, ולא זה שלא מפחד וממשיך לרוץ קדימה. יאללה, יאללה. טוב, אני הולך לראות איך החבר'ה מתקדמים, אתה בא? לא, אתה יכול ללכת, אני אשאר פה. לבד? כן, לבד. בטוח. כן, וחוץ מזה יש לי עוד כמה דפים להשלים בדף היומי, וגם מה יכול לקרות לי. דבורה תעקוץ אותי, שר השכחה יבוא ויחטוף אותי למימד אחר. אמרתי לך שאתה מלך. נתראה אחר כך. ביי. המעטפה, מצאתי אותה. גבריאל, תביא אותה. מצאתי משהו מלא. אחי, הבלת אותנו. גבריאל, אתה בסדר? בסדר? תגידי, אתה נורמלי? אני עוד שנייה שברתי פה את הראש. תרגע, אחי, מה, אף פעם לא נפלת במגלשה? קרה לי זה 10 פעמים. טוב, די עם השטויות שלך, אוקיי? בכל מקרה, יש לי את המעטפה. מי אתה? נעים מאוד. אני הוא שר השכחה. שר השכחה? או שהשם את המחד שרית עשה? בלי אלימות, בלי אלימות. תירגע עם התפילות. אני באתי בטוב. מה אתה רוצה ממני? הגיע הזמן שאני ואתה נדבר, חיים.
מאיפה אתה יודע את השם שלי? אני יודע את השם שלך. אני יודע איפה אתה גר. אני יודע איך קוראים לאחים שלך. אני יודע שאתה לא מת על כדורגל בניגוד לנדב לדוגמה. אני יודע על כל הפחדים שלך. אני יודע שאתה מתעורר בלילה מחלומות. אני יודע שאתה מפחד ממקקים, מעכבישים, מג'וקים, ממקומות סגורים. אני יודע שאתה אלרגי לדבורים. וגם לחמורים. חמורים? זה הוא לא אמר לי, נשי. אבל חוץ מזה אני יודע עליך הכל. אוקיי, מה אתה רוצה? אמרתי, באתי לעזור לך. לעזור לי? בטח. למה לא? תחשוב איך זה יהיה נפלא לחיות חיים בלי דאגות ובלי פחדים. מה זאת אומרת? תדמיין איך זה יהיה. פשוט ללכת ולא לפחד כשאתה שומע זמזום של דבורה. לא לפחד כשאתה בחושך. לא לפחד כשאתה משחק כדורגל מלשבור את הרגל. לא לפחד מלהיות לבד. אתה יכול בבקשה לעזוב אותי בשקט? תודה. זה בדיוק מה שאני רוצה לתת לך. שקט מכל הפחדים. תחשוב, אם לא תפחד כל הזמן, תוכל ללמוד כמו שצריך, ואז תוכל להתרכז בתורה הקדושה. להתרכז בתורה הקדושה? כן, תחשוב איך הלימוד שלך ישתפר פלאים, אם לא תפחד כל הזמן. זה יהיה נפלא. זה באמת נשמע נחמד. וזה יכול לקרות, רק אם אתה תרצה. איך? אני יכול לדאוג לזה בצ'יק צ'ק. אתה? כן, מילה אחת שלי ואתה שוכח מכל הדאגות וכל הפחדים. אתה משקר. חס ושלום. אני רוצה שיהיה לך טוב. אני רוצה שלעם ישראל יהיה טוב. רק תדמיין את עם ישראל עם קצת פחות דאגות, אה? תדמיין חיים את החיים שלך. בלי דאגות, בלי פחדים. חיים, אתה ילד חכם. אני חושב שאתה מבין על מה אני מדבר. יש! נשי! רגע, נשי! רגע, אני בדיוק אומר שלב. נשי! כן, בוס. העניין טופל. גם חיים יצא מהמשחק. חיים? חיים. יצא? יצא. לגמרי? לגמרי. לגמרי? נשי, מספיק עם המשחקים. חיים בחוץ. לך תביא את המעטפה. אין בעיה. נשי! כן, אני רץ. במקום המקרה השני של המצרים, שם קוראים ניסים. טוב, הפעם זה קצר. במקום המקרה השני, צריך לקמדד את המשנה, ואז נדע מה המקרה השני. הרואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. מקום שנקרא ממנו עבודה זרה, אומר ברוך שעקר עבודה זרה לארצנו. אנחנו מחפשים את המקרה השני. יש פה מקרה? דבר ראשון, אני רואה פה פעמיים אומר. מוזר. רגע, זה לא אומר. מה זה אומר לו אומר? זה אומר שהמשפטים האלה זה לא תנא שאומר דעה. וואלה, נכון. אז מה זה? שנייה. הרואה מקום שנעשו בו ניסים, זה נראה כמו מקרה. אז המשפט אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. זה בטח דין. מעולה. אז בטח גם המשפטים הבאים זה מקרה ודין. מקום שנעקרה ממנו עבודה זרה, מקרה, והדין אומר ברוך שעקר עבודה זרה מארצנו. טוב, זה היה די קל. בואו נראה את התרשים. אז המקרה השני פה זה מקום שנקרא ממנו עבודה זרה. מה זה קשור למצרים? שאלה טובה. אולי בשיעור של הרב רימון תהיה תשובה. אוי, נו באמת, שוב פעם אין דיסק-און-קי. מה נעשה? איפה חיים? האמת שהמשנה הזאת לא מסובכת. הרואה מקום שנעשו בו ניסים אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. אם מישהו מגיע למקום שקרה בו נס לאבותינו, הוא צריך לברך את הברכה הזאת. אף פעם לא שמעתי על הברכה הזאת. כנראה שהפעם לא קרה לך נס. האמת, עכשיו שאני חושב על זה, באמת שאף פעם לא קרה לי נס. זה שעלינו לארץ זה נס. נו באמת, רויטל, אם נחזור לצרפת זה יהיה נס. אני לא מאמינה. אתה באמת רוצה לחזור לצרפת שאי אפשר ללכת ברחוב עם כיפה כי ידעו שאתה יהודי? שטויות, מי הולך היום ברחוב? טוב, חבר'ה, בואו נתרכז, באמת. ההמשך נראה לי אותו רעיון. מקום שנקרא ממנו עבודה זרה אומר, ברוך שעקר עבודה זרה מארצנו. אם מישהו מגיע למקום שעקרו ממנו עבודה זרה,
אז הוא מברך את הברכה הזאת, אבל מה זה אומר שעקרו עבודה זרה מאותו מקום? אולי יש שם מקדש לאיזה פסל, ואז עקרו את זה, כמו שעוקרים צמח ואז הוא מת. אז עכשיו אנחנו רק צריכים להבין מה זה המקרה השני של המצרים. המקרה השני זה עבודה זרה, אז אולי זה עבודה זרה של המצרים. מה זה עבודה זרה של המצרים? רגע, יש את הסיפור שבני ישראל לקחו את הצאן, שזה עבודה זרה של המצרים, כדי להקריב קורבן, וקשרו את זה ליד המיטה. אז מה אתה פנים זה במקום שיש בו צאן? איפה יש פה צאן במחנה? הנה, מכלאות הצאן. רגע, אבל יש פה גם מרעה צאן. טוב, אז נתפצל. אוקיי, אנחנו נלך למכלאות צאן אני אלך למרעה. אבל מה אנחנו אמורים לעשות שם? לא יודע, כתוב בחידה, שם קוראים ניסים. אנחנו באמת צריכים ניסים. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת